רבי זלמן מלאדי בבעל התניא כותב בספרו לקוטי תורה שעיקר התפילה של האדם ביום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, כותב הרב, ובעשרת ימי תשובה ביום הכיפורים השתפך נפשו במרירות על ריחוקו מאור פני השם. תפילות ביום הכיפורים זה לא רק על העבר, תראה מה עשיתי השם. תפילות ביום הכיפורים, עשרת ימי תשובה, לבכות במרירות, השם, כמה אני רחוק ממך. כמה אני רחוק ממך. נכון, יש לי חולצה לבנה, נכון, יש לי חליפה, השם, וזה תחפושת. כמה אני רחוק ממך, השם. כמה אני רחוק מאור פני השם. ואומר בעל התניא הקדוש, ויזעקו אל השם בצר להם, שזו יהיה הזעקה שלו, השם, כמה אני רחוק מהתורה, כמה אני רחוק מהמצוות. אין בי לא דעת ולא תורה ולא חוכמה, אני חושב שיש לי, אין לי כלום. אין לי כלום. עבודת השם מתחילה בזה, שאדם מתבטא לרצון השם. רצון השם. רצון השם שהאוטו שלך יישאר במוסך 3 ימים, למה אתה מתעצבן? למה אתה כועס על המוסכניק? למה אתה חושב למחשבות רעות? רצון השם שהמזכיר של הדירה לא יעביר לך את הכסף של השכירות החודש. ככה רצון השם. למה אתה נלחץ? למה אתה כוסה ציפורניים? מה עם המשכנתא? ככה השם יתברך רוצה. זה מה שהשם יתברך רוצה, רצון השם. אז אומר בעל התניא, ויזעקו אל השם. ועיקר התשובה היא אליך השם נפשי אשא לבטל רצונו אליו יתברך. עיקר התשובה זה לריבונו של עולם, היום אני רוצה מה שאתה רוצה, השם. לבטל רצונו אליו יתברך. השם יתברך רוצה ככה. השם יתברך לא רוצה שיחזיר לך את ההלוואה. אז מה אתה חושב, כל מיני תחבולות, כל מיני ערמומיות? ככה השם יתברך רוצה. כי מיד איש את אחיו לא יהיה דבר בלתי רצון השם. ככה כתבו הראשונים, החינוך. הסמ"ג, לא יהיה דבר בלתי רצון השם, מיד איש את אחיו. לא יהיה דבר. כמו שכותב החינוך הקדוש, ומיד האדם, מיד איש אחיו לא יהיה דבר בלתי רצון השם ברוך. אבל כן כשיצערו או יחיבו בני אדם, ידע בנפשו כי השם גזר עליו בכך. זה נקרא אליך השם נפשי אשא. זה ראשית התשובה הזה, זה עיקר התשובה. אדם ביום הכיפורים צריך לבכות כמה אני רחוק מהשם, כמה אני רחוק מתורה, כמה אני לא דתי השם. כמה אני לא דתי השם, כמה אני לא עובד השם, כמה אני רחוק מהשם. כמה אני רחוק מהשם יתברך. השיפוצניק אמר לגמור את העבודה ב3 ימים, נמשך 2 שבועות, אני כועס עליו. למה אני כועס עליו? השם רצה שאני אהיה בגלות 2 שבועות. למה אני לא מתבטא לרצון השם? מיד איש, מיד אחיו, לא יהיה דבר בלתי רצון השם. זה רצון השם. למה אתה כועס עליו? למה אתה חושב איך אני אוריד לו במחיר? איך אני אראה לו? ואיך אני אעשה לו? ואתה חושד בקשרים שהוא עושה עבודה במקום אחר גם כן. אבל למה? איפה רצון השם? אומר בעל התניא, ויזעק בנפשו במרירות, ישפוך נפשו במרירות. התפילות ביום הכיפורים זה לא רק על העבר. ריבונו של עולם, כמה אני רחוק ממך, כמה אני רחוק מאור השם. כמה אני רחוק מהתורה והמצוות. כמה אני רחוק. איך אומר רבנו הבעל השם טוב הקדוש? עודך כי עניתני ותהי לי לישועה. אומר הבעל השם טוב, עודך כי עניתני, כשעודה לך בעת שעניתני, שלמראי נדמה לי שהוא לעינוי לי. שיקרה לי איזה משהו שנראה לי שזה עינוי בשבילי. תראה מה, זרקו את הילד מהבית ספר, תראה מה, הוא לא משלם שכירות. תראה מה זה, לא שילם את המשכורת בזמן בתלמוד תורה. עודך כי עניתני, כשיראה לי משהו שהוא עינוי, ואני יודע לך השם שזה אתה רוצה ככה. עודך כי עניתני, כשעודך בעת שעניתני, שלמראי נדמה לשולנו, לאז ותהי לי לישועה, שמזה גופה יתמשך הישועה, והטוב שבדבר יתגלה.
כשאתה תדע להגיד, המוסך ניקה האוטו, יישאר פה שלושה ימים, מה, כל חול המועד יישאר האוטו פה, כן. תודה רבה, השם, איזה יופי, אני בלי אוטו חול המועד הזה, איזה יופי, השם. איזה יופי, אני בלי אוטו. אתה מתבייש לך, למה, מה קרה? מה, למה, למה הוא ככה בזמן? מה? אמרת לי יומיים ייגמר, מה? השתדלות, ביקשת ממנו, מתי נגמר? הוא אומר לך, אין, שבוע. לא יצא פחם שם. אתה לא אומר לזה רמה, איזה נוכל. בטח, הוא מטפל מכוניות אחרים. לא, השם יתברך רוצה שלא יהיה לי אוטו עכשיו. השם יתברך לא רוצה שיהיה לי אוטו, נגמר. יבכה לשם, כמה אני רחוק ממך, השם, כמה אני רחוק ממך. כולי תחפושת, פורים. חליפה, רוצה לבנה, עניבה, אני לא מאמין בך בכלל. שאתה מנהל את העולם הזה. מתעצבן, אני כועס, אני חושב עליו מחשבות, הוא עושה לי ככה, הוא כזה, הוא כזה, הוא נוכל. אומר בעל התניא הקדוש, וישתפח נפשו במרירות על ריחוקו מאור פני השם. כשרב ניסים גאון בוידוי הגדול שלו אומר, ריבונו של עולם, אני נמצא כגנב, אני נמצא מעטר, אני כמו גנב מוזה, אני גונב את כולם, רמה את כולם, כאילו אני דתי. אתה חושב שהוא צריך צחק? כשרב ניסים גאון כותב את זה, הוא כתב איזה קלישאה, ככה אתם חושבים? הוא האמין בזה, כמה אני רחוק ממך השם, כמה אני רחוק ממך. עזה יהודי צריך לבכות. רק עזה יהודי צריך לבכות. הוא אומר, הבעל שטר, אתה צריך להודות לשם שמה שנראה לך עינות. אתה צריך להודות. צריך לקחת עכשיו גיטרה. תתחיל לשיר. דם נצח מזמור לדוד. קח את השיר עכשיו, מה אתה? ותראה מה, העובד עזב אותי עכשיו, באמצע החודש, מה יהיה? איך אני אסתדר? פיתרו את אשתי, בלי הודעה מוקדמת. איך נסתדר עם המשכנתא? הוא לא משלם שכירות. בא אל היהודי יום שישי לבית, אומר לי הרב, אני ואשתי בוכים בבית, אתה חייב לעזור לי, מה קרה? המזכיר של הדירה לא רוצה להעביר את הכסף לשכירות, ומה יהיה, איך לסיים את המשכנתא? איי, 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 הייתי נשלט שלך הרבה מה לבכות בכיפור. הוא אומר, מה, על השכירות? לא, על זה שאתה רחוק מהשם. כמה אתה רחוק מהשם, כמה אני רחוק מהשם, כמה אני רחוק מהשם. אם הוא לא מעביר את השכירות, למה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שווה, למה הוא לא רוצה שווה את הזכירות? כי צריך להיות לך פרוטזה. והשם לא רצה שיהיה לך פרוטזה, הוא רצה שקצת תלחץ מהמשכנת הזה, הכל. לטב עביד, עודך כי עניתני. אומר, בעל שם טוב הקדוש. וכאשר יראה לאדם דבר שלמראה עיניו לא טוב, הוא מאמין שהכל הוא מיטוב בהשגחתו בעלו. הוא מוכרח להיות טוב, כי השם לא יודע לעשות רע. השם לא יודע לעשות רע לאף אחד. לא יגורך רע. הרע לא גר אצל השם, הוא לא יודע מה זה רע השם. השם לא יודע מה זה רע. ואז אומר הבעל שם טוב הקדוש, רק שהוא בסוד הקטנות, שהסוד גנוז בגבם, וכשמאמין בכך נמתק הדין לרחמים גמורים. נמתק, בא שכן, לא רוצה שתבנה פה סוכה השנה. אתה לא תבנה פה סוכה, אתה מפריע לכולם. אתה... מה יש לך? מה אני רוצה? קיים מצווה, מה? אתה לא תבנה פה סוכה השנה. השם לא רוצה שאני אבנה פה סוכה. נגמר הסיפור. השם שלך, מה קראתי לך עכשיו בחינוך הקדוש? ומיד האדם, מיד איש את אחיו לא ידבר בלתי רצון השם ברוך הוא. על כן כשיצערו, או יחיבו בני אדם, ידע בנפשו כי עוונותיו גרמו, והשם יתברך גזר עליו בכך. זה השם המוציא והמוביל. זה השם. ריבון כל המעשים. השם לא רוצה, זה השם לא צריך. לא נלך לחדר בבית מלון, ניקח חדר, נעשה איזה סוכה, נעשה מה זה. לא קרה כלום השנה. תראה, השם רוצה שאני אהיה גלות, גלות, אהיה גלות. כמה אני רחוק מאור פני השם, כמה אני רחוק מהתורה, כמה אני רחוק מהמצוות, כל מצוותיך, אמונה, אם זה אין לי, מה יש לי בחיים? כמה אני רחוק מאור פני השם, יוריד, אומר התניא הקדוש, ישפוך נפשו במרירות, על ריחוקו מאור פני השם, כמה אני רחוק ממך השם. אנחנו חושבים שהחילוני רחוק מהשם. אתה אולי במילימטר יותר קרוב להשם, זה הכל.
אתה והוא בדיוק אותו מרחק. יפקל השם כמה אני רחוק. אומר רבנו הרמח"ל במסילת ישרים, וכבוד התורה הוא שמי שמרבה הלימוד ירבה ביושר המידות, וכל מה שהחסר מזה למי שמרבה הלימוד גורם ביזיון ללימוד וחס ושלום חילול לשמו יתברך. כמה אני רחוק מזה. אומר המסילת ישרים, למדתי עוד סימן בשולחן ערוך, אני צריך להיות יותר ותרן, יותר בעל מידות, יותר מאיר פנים, יותר מדבר רק טוב על יהודים, יותר דן לכף זכות. אם למדתי עוד דף גמרא ולא השתפרתי במידות, מהלימוד אני עושה חילול השם, אומר רמח"ל. במקום שאני אקבל שכר על הלימוד, אני אקבל מכות על הלימוד הזה. עשית עוון הכי גדול, חיללתי את השם, אני לומד ואני לא משתנה במידות. נשארתי אותו כעסן, אותו קפדן, אותו דן לכף חובה, אותו חושב מחשבות רעות, אותו דבר נשארתי. אומר רבי, אני קורא לכם מסילת ישרים, לא קורא לכם ספרי חסידות. כי כבוד התורה הוא שמי שמרבה הלימוד ירבה ביושר ותיקון המידות. וכל מה שיחסר מזה למי שמרבה הלימוד גורם ביזיון ללימוד. וזה חס ושלום חילול לשמו יתברך. כמה אני רחוק מאור פני השם. וואי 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 וואי. לומד עוד ספר, עוד ספר, לא משתנה מילימטר, מילימטר. מילימטר, את הצלחת שלי עוד לא לוקח לקיור. וואי וואי, מילימטר לא השתניתי. שום דבר לא הוספתי ביושר המידון. שום דבר. דרך ארץ, איפה דרך ארץ שלי? איפה? אם אין דרך ארץ, אין תורה, אמרו חז"ל. אם אין דרך ארץ, התורה שלך זה סתם מדע. זה פיזיקה. זה כלום. אין דרך ארץ, דרך ארץ כמה. מה זה דרך ארץ? דרך ארץ. חמתך עזרה לאשתך עם הילדים. דרך ארץ, כשר, תגיד לה תודה רבה, בזכותך ישבתי ללמוד היום תורה. לא, זה בסדר, היא חייבת, היא האימא שלך. מה זה היא חייבת? אתה אבא של הילדים האלה, אתה צריך לקחת אותם לרופא, אתה צריך... הסבתא לא מחויבת. היא לקחה סך דרך ארץ, תרים טלפון, תודה חמתי היקרה שעזרת לאשתי היום. לא, זה בסדר, היא עזרה לך, בטח, זה אימא שלך. איפה הדרך ארץ שלי? יש לי דרך ארץ? איזה דרך ארץ יש לי? אין לי דרך ארץ בכלל. ואם אין דרך ארץ, אין תורה. מה אין תורה? למדתי, עזוב, למדת פיזיקה, מה למדת? הוא אומר, התניא ישפוך נפשו במרירות, כמה אני רחוק ממך השם, כמה אני רחוק. אומר רבנו הרמח"ל, למדת עוד סימן בשולחן ערוך, למדת עוד דף גמרא. השם רוצה אותך יותר ענב, יותר ענב. אני רוצה אותך שאתה יותר מתבטל לאנשים, מתבטל. מסתכל על כל בן אדם שזה צדיק, אלוהי אני אקמוד. לא תעשה את זה, הלימוד עצמו זה ביזיון לשם. כמה שאתה לומד יותר, אתה יותר מבזה את השם, אומר, אני רמח"ל קראתי לכם. כמה שיעור עוד שיעור שאתה משתתף, עוד ביזיון לשם. אבל למה אני לומד? אבל אתה לא משתנה מילימטר. את הפיג'מה שלך עוד אתה לא מרים. אתה משאיר אותה ככה על זה. אתה רואה חסר פטל בבקר, אתה לא הולך ממלא, זה ימלאו הם. וזה אין לך. אין לך יושר המידות, אין לך תיקון המעשים. ואתה לומד, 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 אז אתה מבזה יותר את התורה, אומרת, זה יש לו ידע, אבל לא... הוא לא משתווה גם במידות, בתכונות, בהנהגות, הוא לא משתנה. אז אדם, אני יודע על עצמי שאני לא כזה, כמה אני צריך לפקוד לשם? כמה אני רחוק מאור פני השם, כמה אני רחוק מהתורה והמצוות, כמה אני רחוק. ישפוך נפשו במרירות, אומר התניא הקדוש, על ריחוקו מאור פני השם. בעל התניא בעצמו בוחר, כמה אני רחוק מהשם, כמה אני רחוק. כמה אני רחוק מהשם יתברך. כל אחד חושב, תראה, אני התנדבתי בית חולים. אחד אמר לי אתמול, הרב, אני כל שבת הולך מארמון נציב עד הכותל, בנץ. בטוח שהשם יסתכל עליי אחרת. שתי סתירות השם נותן לך, אתה חושב שיסתכל עליך אחרת? אתה חושב שיש לך איזה מעלה, אתה חושב? לא יודע כמה אתה רחוק מהשם יתברך, לפחות תדע כמה אתה רחוק מהשם. תפקיע על זה לשם, השם, כמה אני רחוק. זהו, זה עיקר התשובה. שאדם יודע כמה הוא רחוק מהשם.
שהוא לא משלה את עצמו. מה, אני דתי, אני זה, עוד כמה כמוני היה במשיח. איפה אני, כמה אני רחוק ממך השם, כמה אני רחוק ממך. כמה אני רחוק ממך. שמו לנו תחפושות, לכולנו, תחפושות יפים שמו לנו. יצרה בא ילביש אותנו כמו בפורים. כולנו בגדים ככה יפים, בני תורה. איזה בני תורה אנחנו. מה לנו ולתורה? איפה אנחנו ואיפה התורה? איפה אנחנו ואיפה מה שהתורה מבקשת? איפה? וזה אומר בעל התניא. יבכה במרירות, יוריד. וישוב אל השם וירחמהו, ויזעקו אל השם בצר להם, ועיקר התשובה לבטל רצונו אליו יתברך. ורצונו להיות לו ביטול הרצון. השם, שלא יהיה לי רצונות, שיהיה לך רק הרצונות שלך. שמה שאתה רוצה שאני גם מסכים, בלב שמח מסכים. שמה שאתה רוצה שיקרה, שגם אני ארצה את זה, השם. לא יכנס לי כל מיני ברירויות, כל מיני דמיונות, מחשבות, חשדות באנשים. לא, השם, לא רוצה את זה. זה מה שאומר. וכבוד התורה הוא שמי שירבה הלימוד ירבה ביושר המידות. איפה אני נמצא בזה? וואי, וואי, וואי. איזה אני נמצא בזה? הפוך, אני לומד יותר. מי הוא שידבר לי ככה? סיימתי מסכת, מי הוא שידבר לי ככה? הפוך, אתה צריך יותר ענב, אתה צריך להיות. סיימת מסכת אחת, שגם אשתך תצעק עליך, צריך לשתוק. סיימת שתי מסכתות, גם הבן שלך יצעק עליך, צריך לשתוק עכשיו. כשתצאים שתי מסכתות סיימת אתה כבר. למה אתה כל הלכות שבת מהסימנים? אתה צריך לוותר תמיד בכל ויכוח. אתה לבדת הרבה תורה? יש לך מהסימנים של הלכות שבת? כתבת ספר על הלכות שבת? אתה צריך להיות כזה אדם ותרן, חייכן, מאיר פנים, לכולם. יושר המידות, תיקון המעשה. צריך להיות כמו אברהם אבינו. גנבו לך באר מים, לא נורא, ויעתק משם, ילך מקום אחר, לא קרה כלום. אברהם אבינו, אתה צריך לשתה. כתבת ספר ללכות שבת? וואי, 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 וואי. למדת כל כך הרבה תורה אתה? זאת יושר, תיקון המעשים צריך לראות. ואם לא, כל הלימוד שלך הופך להיות לך לרועץ, הלימוד הזה יקה אותך. אתה מחלל את השם, מה זה? אתה לא מוותר, אתה כעסן, אתה קפדן, אתה חשדן. אוי ואבוי, הלימוד הזה יהיה לך צרות יעשה לך הלימוד הזה. צרות יעשה לך. הנה, הנה, עכשיו בוא נשמע, תראה מה הוא כותב. הנה, תשמע מה הוא אומר. אחרי כל כל יבכה במרירות, יבכה במרירות. לא יבכה רק על עוונות. כמה אני רחוק ממך השם, כמה אני רחוק. כמה אני רחוק מהיהדות. איפה אני, איפה היהדות בכלל? איפה אני, איפה היהדות? ואני יודע בעצמי שאין בי לא תורה ולא חוכמה. זה לא סתם איזה ככה איך אומרים. ככה בשביל החבר'ה אנחנו אומרים את זה. תפלל את העבריינים. לא, אני באמת אין לי כלום. לא תורה, מה זה תורה? אם אין דרך ארץ, אין תורה. יש לי דרך ארץ אני? יש לי דרך ארץ. אני תמיד משאיר מקום נקי אחרי שאני נשאר. את השירותים תמיד אני מנקה אחרי שאני... אם לא, אני דרך ארץ, מה זה? אם אין דרך ארץ, אין תורה, אין כלום, מה זה? אני מדבר בפני מי שגדול ממני בחוכמה, במניין, אני מדבר לידו. אני אין לי דרך ארץ. וישכן השם אלוקים מקדם את לאט החרב המתהפכת לשמור את דרך. הוא אומר אליהו הנביא, לשמור את דרך ארץ. מי שאין לו דרך ארץ, לאט החרב הזאת היא חותכת אותו. הוא בא להיכנס לגן עדן, חותכת אותו. הוא אומר אליהו, אין לך דרך ארץ, איך אתה רוצה להיכנס לגן עדן? דרך ארץ קדמה לתורה. איך אתה מדבר? איזה מילים אתה מוציא מהפה? מילים פוגעניות, עוקצניות. איך אומר? אתה אומר דבורה. אתה אומר דבורה, רבי משה קורדובר, זכותו תגן עלינו. אומר, אתה אומר דבורה. אומר, חייב כל אדם שתהיינה פניו מאירו תמיד, ויקבל כל אדם בסבר פנים יפות. תמיד זה צריך להיות ככה. תמיד ככה אומר, אתה אומר דבורה. אף פעם לא ככה, לא. מה זה? אתה כמו הקדוש ברוך הוא צריך להיות. תדמה לעליון. השם באור פני מלך. תמיד השמש לא אור על הפנים. מה? מה אתה הולך ככה? קשוח אתה הולך? אתה נכנס לבית כנסת קשוח ככה?
וואי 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 וואי, איך אתה רחוק מהשם. אתה אומר דבורה, משה קורדובר אומר את זה. אומר הרב, תהיינה פניו מהירות תמיד, ויקבל כל אדם בסבר פנים יפות, שכן בכבוד העליון נאמר באור פני מלך חיים, ואין שום עודם ודין נכנס אצל השם יתברך, כך אור פניו לא ישונה, אף פעם שלא ילך איזה מצב רוח רע. וכל המסתכל בפניו לא ימצא בהם אלא שמחה וסבר פנים, שאף פעם בן אדם לא יסתכל עליך, נגיד לי זה נראה לי שבוע עצוב. ושום סיבה לא תטרידך מזה כלל, שאין לך שום סיבה בעולם לא לראות שמח. לא משנה מה עבר עליך, מה קרה לך, מה זה מצעק עליך, שוטר תפס אותך, תמיד מהר פנים. השם, איך אני רחוק מהתורה, השם, איפה אני ואיפה התורה, השם, איפה אני ואיפה התורה, איפה אני ואיפה עבודת השם? איפה אני ואיפה היהדות? ישפוך נפשו במרירות. יצרה נותן לנו כל מיני אשליות, כאילו איזה חשובים, איזה אנשים צדיקים, איזה... משתדלי, תראה, טועים, איזה טועים, לא התחלנו את עבודת השם בכלל. איפה אני, איפה עבודת השם? אדם נכנס לבית, שלום. מה זה שלום? שלום. מה נשמע? איך היה היום? מה שלומכם? אתה נכנס עם פנים רציניות לבית, אין לך שום קשר לקדוש ברוך הוא, אתה, מה אתה? אור פני מלך! השם יתברך תמיד אור על הפנים, כי באור פניך נתת לנו. ויזהר שלא יוציא מפיו אלא דברי טובה, ולא יוציא דבר מגונה, לא כללה, לא רוגז. איפה אני השם? איפה אני? איזה מילים אני מוציא מהפה? איזה נבואות, איזה דברים אני אומר, יקרה לו כך, למה אתה מוציא את זה מהפה שלך? איך אני רחוק מאור פני השם? איך אני רחוק מהשם יתברך? איך אני רחוק מעבודת השם? יפקיע על זה במרירות. יפקיע על זה במרירות. השיטה מקובצת כותב על גמרא בנדרים, הגמרא אומרת שרב היה נהיה חולה, הוא אומר יומה כמה לא תגלו, יום ראשון אל תגלו שאני חולה. אז הוא אומר, השיטה מקובצת, למה? אומר, כי יש לו אנשים שיגידו, אני החולה, בגלל שהוא רב עם הזה. ובאמת לא מגיע לו להיות חולה, בגלל שאנשים הוציאו מהפה, הוא יהיה חולה. יכול להיות שאתה עושה אנשים חולים. ואנחנו אומר, השיטה בצל אשכנזי, היה רבו של הארי הקדוש. הוא אומר, דבורה, בחיים אל תוציא דבר רע מהפה שלך, למה אתה מוציא דבר רע? למה אתה מוציא דבר רע מהפה שלך? למה? בשביל מה אתה מוציא? על אחרים, כל וחומר על עצמך. הנה, עכשיו, תכף נראה, נבין. אז כן, האדם צריך לפקוד במרירות נפשו. השם, איפה אני, איפה התורה? איפה אני, איפה התורה? למדתי ספרים, למה השתניתי מילימטר, השתניתי, שעשי איזה שינוי. פעם הלכתי, גמרתי ספר תהילים על מישהו, פעם עשיתי את זה, שמעתי איזה חולה, מה אכפת לי ממנו, אני הצרות שלי, מה מעניתי הצרות שלו. אולי עשיתי טובה, הזכרתי אותו ברפאינו, עשיתי איזה טובה ככה. מאיפה השתניתי במידות, איפה השתניתי בתכונות, איפה השתניתי, איפה. שום דבר לא זזתי השם. למדתי תורה וביזיתי אותך בתורה הזאת. עשיתי לך יותר חילול השם. וחילול שמו יתברך. זהו, השם לא רוצה ממך כלום, רק שתדע את זה, שתפקל השם על זה, זהו. שזה יהיה יום כיפורים שלך. השם, אני בוכה כמה אני רחוק ממך. בוכה כמה אני רחוק ממך. זה מה שצריך היהודי. איפה אני כשקורא לי איזה משהו מצער? איך אני נדאג, איך נהיה מודאג, איך אני נהיה מוכזב, איך אני נהיה עצבני, נהיה מטוע. למה? מי אמר לך שזה רע לך? מה? השם ככה דברך רוצה, זה הכי טוב לך. מה אתה רוצה? הכי טוב לך. בעל החידה כותב, תשובה מאהבה, זדונות נעשים בזכויות.
אומר בר חידה בספרו חדרי בטן, מה זה תשובה מאהבה? מחליט לאהוב כל מה שיעשה לו השם. מה אתה תעשה לי השנה, השם, אני אוהב אותך. לא מתקצב, לא מתרגז, לא מתעצמם. נמצא אחה בחוץ, השקיך. מה שתעשה לי השם, נשק אותך. כלום. קבל הכל, מה שתעשה לי השם. מה שתרצה, תעשה השם. מה שתרצה. זה תשובה מאהבה. זה העבירות שלך הופכים להיות מצוות. על כל אנשים שהסתכלת החושנה, הכל יהיה מצוות. חיתן תקלות, יגידו לך. למה? השם, מה שאתה תעשה לי, אני אקבל באהבה. מה שאתה תעשה לי. לא יריב, לא יתקוטט, לא יבשתי, תעשה ככה, ילדים. מה שאתה רוצה, השם. אליך, השם נפשי, אסע, מתבטל את הרצון שלי לרצון שלך. מה אתה רוצה, אני רוצה גם כן. מה אתה רוצה, אני רוצה. איפה אני ואיפה זה? איפה אני ואיפה זה? אומר בעל התניא הקדוש. איפה? יש לנו איזו אשליה שאומר שבת. איזה שבת? אני שומר שבת. רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, כל שמירת השבת זה בדיבור. זה עיקר שמירת השבת. בדבר דבר, אז תתענג על השם. דיבור. זה העיקר שמירת השבת, כמה דיבורי חול, איזה שמירת שבת אני שומע. איזה שמירת שבת, איזה שבת. אז זה יפקה לשם על רחוקו מאור פני השם יתברך. כמה אני רחוק ממך השם יתברך, כמה. וכותב הרב מברסלב, זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מהיהודי תשובה, תדעו לכם, לא מבקש ממך כלום. רק שתצעק השיבנו, תחזיר אותי בתשובה, אני לא יכול. אומר רבי ברסלב, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מהיהודי, שתצעק השיבנו, אני לא יכול להשתנות, אתה תשנה אותי השם, אני לא יכול, אתה תשנה אותי. השיבנו השם, תכין לי בבא, אתה תכין לי את הלב, אני לא יכול, אתה תכין לי. אומר הרבי ברסלב, זה עיקר התשובה. אם הגעת לזה, כמה אני רחוק ממך השם, ורק אתה תקרב אותי השם. אין לי שום אשליה שאני דתי ואני איש מצוות, שם דבר, איזה מצוות, איזה דתי, איזה כלום אני. אתה תקרב אותי אליך השם. אתה תביא אותי למצב כזה שאני יודע לך כי עניתני, שגם כשיהיה לי כזה משהו עינוי, אני יודע לך על זה. ואני יודע לך. אשתך הביאה אורחים, אין לך חשק לאורחים, אתה תגיד להשם תודה על זה. לא תעשה לה פרצופים לאשתך כל השבת. זהו, ככה השם רצה, גם אני רוצה. גם אני רוצה. בטל רצוני לשם. אתה רצית שיהיה אורחים השבת? אני גם רוצה. אתה לא רוצה שאני אעשה פה סוכה? השם לא אעשה פה סוכה. השכן לא רוצה שאני אתלה פה מזגן? לא אתלה פה מזגן. זה מה שאתה רוצה, השם. מיד איש את אחיו, לא יהיה דבר בלתי רצון השם. זה רצון השם. מה? אך השם רצה, לכן הביא עליך את הבן אדם הזה. אל תריב איתו. אל תקוטט איתו. אתה רוצה ככה, השם, ככה יהיה השם. אני לא יכול להיות כזה, השם. אתה תעשה אותי כזה השם. אני אבכה לך בכיפור, אתה תעשה אותי כזה ריבונו של עולם. שיבנו, אומר רבי ברסלב הקדוש, אומר הרב, ועיקר התשובה שנזכה לשוב אליו על ידי התעוררות, שזה הוויכוח, שהשם יתברך צועק שובו אליי, ואנחנו אומרים השיבנו השם. ואומר הרב, הוא באמת כל צעקתו התברך שצועק אלינו שוב אולי כוונתו שנצעק אליו השיבנו השם אלוהיך. נמצא שבאמת לעמיתו אין מחלוקת בין כנסת ישראל ובין השם יתברך. רק שאין כל אחד מבין כוונת השם הקדושה. זה מה שהשם רוצה, שאני יהודי עמוד יצעק השם תחזיר אותי בתשובה. אני לא יכול לחזור בתשובה. אני רחוק מאור פני השם אני.
וזה בחינת תכין ליבם, תקשיב אוזניך, שהשם יתברך יכין לבבנו להתפלל, ואחר כך הוא מקשיב אוזניו לשמוע דיבורנו, כאילו הם יוצאים מאיתנו בעצמנו. רק אנחנו מחויבים להשתוקק ולהתפלל אל השם שיכין לבבנו אליו, וזה בחינת תפילה, תכין ליבם, תקשיב אוזניך. וכן התפלל דוד, כמו שכתוב, השם שפתי תפתח. תחשוב, לך עשה סיבוב באיכילוב. כאשר אליי אתמול אבא מדימון, השם ישלח לו רפואה שלמה. הבן שלו בן שנתיים וחצי גילו לו גידול בעין. הרופאים לא יכולים לרפוא את העין, מוציאים את העין. היום לקחו אותו להוציא לו את העין. רק אדם יראה את המראה הזה, אבא רואה איך מוציאים לבן שלו בן שנתיים וחצי את העין. רק אדם יראה את זה, יגיד, השם, קח את כל הכסף שלי מתנה, קח, קח את השם שלי, יעקצו אותי כל החיים בכסף. תחשוב, אבא צריך לראות איך מוצאים לבן שלו את העין. ילד בן שנתיים וחצי, הרופא אומר, אי אפשר לטפל. אם לא זה יתפשט, חייבים מהר להוציא לו את העין. תחשוב, אבא צריך לעמוד לראות איך מוצאים לבן שלו את העין. רק אדם יראה את המראה הזה, כל החיים שלו מול העיניים, יעקצו אותו בכסף, ירקוד. תודה לך שלקח לי כסף, השם, תודה לך. עין לא שווה את הכסף הזה? עין של ילד בן שנתיים וחצי מסכן. בשנתיים וחצי רוצה לשחק עם החברים שלו, אין לו עין עכשיו. כמה השם יתברך מרחם על האדם, אמרתי, אבדם, אני אקח לך כסף, אקח לך. יביא לך איזה מזכיר קשה, יביא לך איזה, השם, איך אתה אוהב אותי, איך אתה... אבל תבטל את רצונך אליי, תבין שאני דואג לך. איזה דואג, נהיה אדם מתוח, כוסס ציפורניים, וואי, מה משכנתם? מה יש לך? אתה מפגר, מה יש לך? אני דואג לך, אומר השם. אני דואג לך. כמה אני רחוק ממך, השם, כמה אני רחוק ממך. איפה אני ואיפה התורה, השם? איפה אני, איפה התורה? סתם, הכל תחפוש את זה, הכל תחפוש את זה. הילדים מתחפשים בפורים, אתם יודעים, גם אנחנו מתחפשים כל השנה, מחופשים. חופשים, כאילו אנחנו דתיים, כאילו אנחנו דתיים. איזה עובדי השם, מה עובדי השם? ישפוך נפשו במרירות. מרירות. מה זה השם, איך אני רחוק ממך? איפה אני ואיפה התורה? איפה אני? איפה אני, איפה התורה? ביות הנביא שיט אומר, איפה אמונת חכמים? איפה? למי יש שם אמונת חכמים שלו ביות הנביא שיט? למי? בא אדם לחכם. דין תורה. הוא תשמע, אתה חייב לו כסף. הוא הולך עצבני. לא נכון, עדיין לא ירד לעומק הדדינה. אני בטוח שהוא טען. מה יש לך? מה יש לך? צרות עין. אם החכם אומר לו, התפילין שלך פסולות, אומר בדנה ושיץ, במקום שם אותם בפח, בגניזה. 500 דולר במקום בגניזה. הרב אמר, פסול. אבל למה נותן לה, הוא 200 שקל? לא, מה, למה? לא מגיע לו, לא מגיע לו, למה זה? אומר בן תנאי ושיצמע בעיה, צערות עין, למה הוא יקבל? אני מוכן לזרוק את זה בפח, אבל שהוא לא יקבל. שהוא לא יקבל. בן תנאי ושיצמע, כמה אנחנו כאלה? כמה צערי עין, כמה רע לנו בטובתם של אחרים. זה התפילות ביום הכיפורים, נו לכם. לפקוד במהירות נפשו. על רחוקו מאור פני השם, ויזעקו אל השם בצר להם. ויזעקו, אומר רבנו החתם סופר, כל אחד הולך סולח לחברו, מתקשר, סליחה, כבוד הרב, סליחה. אתה סולח לי? משטויות והבלים, זה אומר החתם סופר, הרי מחר אתה תיכנס עליו עוד הפעם. זה לא נכון מה שאתה עושה, אז מה צריך לעשות? תשמעו מה כותב החתם סופר. מה שדרכם של בני אדם בימים אלו, לבקש מחילה ולמחול כל אחד אל מי שחטא לו, וכל זה עושים כדי שיאמר עליהם שהם אוחזים בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, מהו רחום, לא יפה עושים. כי מה לו לרשע להתלבש בלבושו של הקדוש ברוך הוא, ולהשתמש בשרביתו של מלך. וכל זה הרחמנות והכניעה ונשיאת עוון למחול למי שחטא לו, אין בו ממש. שבין לילה היה ובין לילה עבד. אחר יום הכיפורים, מיד יחזור לסנותו. מה אתה מבקש סליחה? אחר יום כיפורים פתח שבע לדברים רעים, מה אתה... מה אתה עושה הצגה? סליחה, סליחה, סליחה. מה זה זה? אז מה נעשה? מה אתה רוצה? חתם סופר. שמע מה אומר חתם סופר?
אבל כה יעשו. ישוב אל השם בבכי, קודם כל תבכה להשם, איזה רע אני, איזה רע אני, לא יכול לסלוח, איזה רע אני השם, רעים לשמיים לבריות, אתה סולח לי השם, אני לא סולח, תראה מה זה. קודם כל לבכה להשם, כמה אני רע, כמה אני רע. וואי וואי, איזה סוררים ומורים היינו. איזה רע אני השם. הוא אומר, החתם סופר, ישוב אל השם בבכי, וברחמיו ייתן להם בליבם מרחמי השם, שיוכלו להתנהג במידותיו. על דרך שאמרו חז"ל, ונתן לך רחמים ורחמך. כל מי שמרחם, מרחמים עליו. משמע, שייתן לך רחמים, פירוש, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך לב רחום, ועל זה יהיה ראוי לרחמי שמיים. והחנמי, אחרי ששב אל השם ברחמיו, יראו דרכיו, ייתן לו בליבו מרחמי שמיים. ואז תהיה תשובתו גמורה, באופן שגם מידת הדין תסכים על מחילה. כי כל המעביר על מידותיו מעבירים על פשעיו. והוא יעבור על מידותיו לא רק לשעה, אלא לעולם. וזה שהזהיר הכתוב, יעזוב רשע דרכו, פירוש, שהרשע יעזוב דרכי השם, לא יתרוך במסילותם. וישאב את מחשבות השם לסלוח לכל מי שעתה נגדו. כי לא יתקיים מה שהבטיח. אך כיצד יעשה? וישוב אל השם בבכי ובתחנונים. קודם כל תבכה לשם, השם יתברך, תראה איזה רע אני. כל אישה תבכה לשם, השם איזה רע אני, תראה מה, זה לא סובל את הקלה שלי, איך רע אני, איזה רע אני. איזה אישה רע אני, השם, איזה לב רע יש לי, וואי וואי וואי. השם, תראה מה זה, כמו אני מחפשת אותה, מבקרת אותה, כל... איזה רע אני. ומאי דסני הלך לך ואכלות העבין, מה אני רוצה שיבקרו אותי? אני רוצה שיסתכלו עליי, אני לא רוצה. איזה רע אני, איזה רע אני, השם, וואי וואי וואי. ישוב אל השם ירחמהו, קודם כל יבכה לשם. השם, וואי וואי, איך אני רחוק ממך. עכשיו אני אתן לך רחמים. עכשיו אני אתן לך רחמים אמיתיים בלב, אומר השם. למה? השם נתן לך את זה, בכית אליו. אתה אמרת, השם, תראה את הלב הרע שלי, תראה כמה אני רע השם. תראה כמה אני רע השם. תראה איזה ביוף אני נמצא השם. משאול, עלי את הנפשי משאול, איפה אני? בשאול אני, בשאול אני. אני בשאול, אני נמצא. הוא אומר, החתם סופר, אדם אומר, סלח לי, אחי, סלח לי. מה סלח לי? בכית על השם שיוציא לך את הכעס מהלב? לא, מה אתה אומר לי, סלח לי? קודם כל, לך תבכה לשם, השם, תיקח לי את הרעות מהלב, תיקח לי. תיקח לי את הרעות מהלב. שוב אל השם מרחמי, אומר חתם ספר. וזה אומר רבי צדוק הכהן גם כן. עיקר התפילה ביום הכיפורים צריכה להיות לשם על רחוקו מאור פני השם. השם, כמה אני רחוק ממך. אמרו לכם, מי שילך בדרכים של רבותינו, מובטחת לו המחילה, מובטחת לו הסליחה, מובטחת לו החתימה הטובה. רק יודע לשם כמה אני רחוק ממך השם. תעזור, תקרב אותי השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה חתימה טובה. רבועים טובות. טוב יעדיך.